יש מקום ראשון שהוא מתחיל, ומשם זה מתחיל להמשיך. בדיוק. טוב, אבל אומר מרן, יכול להיות עד כדי כך שגם בתוך הפסח יכול להיות עובש. למה? למה? אני פעם אחת הלכתי, קניתי עוגה לכבוד שבת. עוגה טריה, טובה. הגעתי לבית, עובש. איך טריה? התקשרתי, היה שם מסודר, התקשרתי לה... אמרתי, תשמע, הנה עובש. אמרתי, לך תיקח פיצוי, תיקח עוגת גבינה. אני לא אוכל עוגת גבינה, תן לי את אותה עוגה, לא רוצה יותר. מה אני צריך? אמר לי שם, תראה, אני אגיד לך. העוגות יוצאות מהתנור, רותחות. מכניסים אותם לתוך ניילון, הרי סוגרים את זה. צריכים לחכות קצת. לפעמים אין זמן, מכניסים לתוך הניילון, שעה, שעתיים זה נהיה עובש. אין, כמה זה? אומר, זה לא שזה לא טרי, זה לא שזה בעיה, אני תסתכל על זה, תראה מתי עשו את זה היום בבוקר. כשזה חם, שמים את זה בניילון. אבל כשזה חם, אסור לשים בניילון. אומר, לפעמים העובד לא שם לב, לא מחכה מספיק, אין לנו שליטה על זה, מה אני יכול לעשות? החנות, הם עופים שם את העוגות, יש עובד שהוא מכניס עוגה לסקית. הוא צריך לחכות, עוגה אחת לא חיכה. התבלבל בסדר או משהו, איך שהייתה חמה, הכניס אותה לסקית. אז נהיה עובש. אומר מרן, אם יכול להיות שגם אתה אפית בבית לחם חם, ושמת חם אחד על השני, גם יכול להיות עובש. לא צריך לחכות שבוע, שבועיים בשביל שיהיה עובש. אתה שומע כבוד הרב? יכול להיות אם אתה שם, לקח לחמניות, מוציא לחמניות מהתנור, עושה חם, שם אחד על השני. עוד אחד על השני יהיה עובש מיידי. ואז יכול להיות שיהיה רק במקום אחד זה יהיה. זה לא שכבר עבר עליו שבועיים כמו שאתה אומר, שכבר נהיה בעיה עם כל השמרים והמרכיבים. אלא זה בגלל החום, איך שיצא מהתנור, שמת אחד על השני, ועוד ועוד ועוד, נהיה עובש. אז אומר מרן, אם כבר הוא נמצא בתוך הפסח, ארבעה, חמישה ימים בתוך הפסח, וכל יום הוא עופה ושם שמה, אומר, גם אם יהיה עובש, אני אגיד שזה מצא. למה? כי אני יכול לתלות שהוא אפה כל יום ושם על זה, ואז היה חם אחד על השני, וזה עפיש. תראו עד כדי כך, כמה אנחנו, אבל גם אנחנו רואים מזה שהם היו עופים בתוך הפסח. כן, היום המנהג שלנו, לא יודע אם זה מנהג, זה לא מנהג. אבל רוב הדעלמא כך מתנהגים, לא נוהגים, מתנהגים. קונים את כל המצות שצריכים לפני פסח, וגמרנו. היה מנהג... בגלל המקפיא, הרב, שלא היה מקפיא מה היה את הבעיה. אבל יכולים לאפות בתוך הפסח. אז לכן עבו בפסח, היום לא עבו, למה? אבל גם כן היו נמנעים מזה. כי זה דבר מאוד קשה לאפות בתוך הפסח, להקפיד, ושוב פעם... זה לא יכול, זה בטוח מחמיץ. מה מחמיץ? אתה עכשיו אופן, אתה עושה אפייה, נופל פירורים על הרצפה. אז בפסח מה עושים? מה עושים? אז מנקים מיד, לפני שיחמיצו, ומבטלים גם כן. אנשים זריזים. אנשים זריזים, והכל. אז לכן, כיוון שאנשים לא כל כך מומחים לדבר, עדיף, בן אדם אומר, למה לי להיכנס לבעיות? נעזוב את זה. אבל לא שקיבלו על זה בתור איסור שאסור לאפות בפסח, אם ירצו גם היום, יכולים. אני מכיר, פעם אחת היה סעודה של ברית, אמרו אין לנו מספיק מצות, אפרו בתוך הפסח. כן, בלב אחרי אנחנו אופים גם כן, אחרי חצות, זה אותו הדבר. אם זה בתוך הפסח או אחרי חצות, לפי דברי מרן זה אותו דבר. יש. לכן, רוב הדעלמא לא עושים את זה, למה? אין לי כוח לבעיות, אני אקנה מצות קודם ואני אשים. היום יש לנו מקפיא, אז גם את המצות הרכות אנחנו יכולים להקפיא. אבל בזמנם לא היה מקפיא. יש בן איש חי שכותב שמצות אחרי פסח יאכל אותן בתוך הסעודה. מצות אחרי פסח. שיוכל אותם רק בתוך הסעודה, למה? רק הקשות.
כי זה ספק אם זה מברכים על זה המוציא או מזונות. או רוצים כולם להביא ראיה שהמצות, גם המצות שלנו שאנחנו עושים המצות הרכות, גם זה יהיה בעיה עם זה לאכול את זה אחרי פסח, לברך על זה, מה יברכו על זה. אבל אחרי ששאלנו וחקרנו, היה הבדל. גם הבן ישחי אומר המצות שנשארו אחרי פסח, איך יישאר מצה רכה אחרי פסח? זה יתייבש, יהיה אבן. אז מה, אבל איך נשאר עד אחרי פסח? אלא מה שהיו מתנהגים, אני לא אומר נוהגים, נזהר, מתנהגים, היו באמת עושים את הכל לפני פסח, עושים מצות יבשות, מכינים את עצמם. רק את שליל הסדר היו אופים מצות, עבות, רכות, אבל שאר כל המצות היו עושים מבעוד מועד, ורוצים שכל החג לא יצחים לאפות. עכשיו לא היה מקפיא, אז היו אוכלים יבש. על המצות האלה הבן ישחי מדבר, על המצות האלה היבשות, שם הוא אומר. אבל על המצות הרכות שאנחנו עושים לכול עלמה בכל זמן ובכל עת, הדבר הזה המוציא ללא שום ספק, דבר ברור ומוסכם. כן? אז גם היו בכל המקומות, היו לא רוצים להיכנס לבעיות, היו עושים מצות יבשות. כן? אבל זה לא אומר שזה באמת ככה צריך להיות הדין. לא. אנחנו המנהג שלנו, בכל מקום היה גם כן, גם אצל האשכנזים, היו עושים מצות רכות לליל הסדר, כי זה הלחם, מה שהתורה ציוותה. הדבר שהוא יבש, יש לו בעיה מבחינת הלכה. לפי דברי מרן, מה שמרן מביא זה מזונות, כי זה נקסס. אז טוב, כל אחד ימשיך במנהגו. עכשיו אנחנו מתחילים דיני תערובות, תף מם זין. פה אם אתה מרטיב אותו, אתה הופך אותו להמוציא. אבל פה מההתחלה היה נקסס. מההתחלה היה נקסס. לא, מה זה למה? אין למה, עכשיו אתה רוצה בבית. עכשיו הוא לחם, בפסח מה הוא? הוא לחם, זה הלחם שלנו. זה הטעות. למה? זה הטעות. מה הטעות? בגלל שלפי דברי מרן, כל מה שעכשיו אתה תעשה, אם כשאתה מוציא אותו מהתנור, הוא יבש והוא נקסס, הברכה שלו מזונות. זהו. למה שאלה? עוד פעם, רגע, מה הוא שואל? למה זה נהיה מוציא בפסח? איך השתנה הלכה? אתה אומר טענה, אין לחם אחר. המשנה ברורה גם כן, אף על פי שהיה מהאשכנזים, גם כן אין דעתו כל כך ניחה בזה. תראה, הוא מאוד, יש לו התלבטות בזה. אבל הוא משאיר את העם במנהגם, שכאילו אומרים טענה, זה מה שיש לנו. אין כזה דבר, זה מה שיש לנו. ואם אתה עכשיו נמצא פה, שבוע שלם אתה לא משיג לחם, יש לך רק יבש. אז מה אתה תגיד, שזה עכשיו נהיה המוציא? אז מה? רגע, מה הוא אומר? אז מה, לא, אין דבר כזה. גם אם אתה עושה לפי דברי מרן, אם תיקח עכשיו קמח ומים, ותגיד, אני עושה את זה בשביל לחם, אבל אתה עושה זה נקסס, זה יהיה מזונות. אז למה בוחים על זה בפסח המוציא לחם? אז זהו, אז זה לא פשוט. אלא, רגע, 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 אלא... חידוש. אז מה התשובה? נו. הוא אמר בפירוש, אם אתה קונה את הנגיד את הילד של נחמה, או שפעם היו עושים את היבשים האלה, זה האוכל שלו, מברך המוציא. טוב. ככה, אני שמעתי. אז אני אומר, זה דבר
של חידוש. זה דבר של חידוש, זה לא דבר פשוט, זה נקרא בדיעבד כזה, אבל יש דבר אחר. אני גם אוכל בפסח מצות יבשות, אבל דעתי לאכול כמות גדולה, ואז זה נחשב כביעות סעודה, ואז אתה מברך המוציא ונטילת ידיים וברכת המזון. אז כנראה שזה מה שהיו עושים. היו עושים את היבש, אבל היו אוכלים כמות. צריך לאכול שבע מצות כאלה. לא, למה? כל אחד שלושה מצות. כן, זה לא, אתה אוכל, עושים את המצות, בסדר. אתה יכול לאכול, לא מצות מכונה זה יותר בוא נגיד זה, אבל לא מצות מכונה, אם זה מצות יד. כן, כן, זה לא הרבה. טוב, אבל אם אתה עושה קביעות סעודה על זה, יש גם, זה לא פשוט שאנחנו עושים, הולכים על כזית שזה 35 גרם. בעיקרון, אם כולם דיברו על זה בזמנו אצל החזון איש, היה מחלק להם חתכות קטנות. אמרו להם, זה תאכלו, כזית. חתכה כזאת זה כזית. זאת אומרת, במצע עד של מכונה, לפי דעתו כבר היה ארבע כזיתות. אז לכן, לא ניכנס למעלוקת הזאת, זו מעלוקת מאוד קשה, יש גם יהודי צדיק שעשה על זה ספר, קרא את זה בשם זית רענן, מה בדיוק, איך זה, כל הדברים האלה, אבל זה ההנהגה שהיו מתנהגים, קובעים על זה את הסעודה, אז זה נהפך להמוציא. אבל לפי דברי מראה זה לא דבר פשוט, דבר שהוא נקסס ברכתו מזונות. גם מסכונה, תעשה מצות רכות, תקפיא אותם ותהנה כל ה... לא, הוא אומר, אבל יש לך, הוא אומר, תאכל את זה, אחרי פסח? לא, זה המושים לכם, רק את היבשים, רק את היבשים. אני לא יודע לעשות. מחילה, הרב יעקב היה אומר. אז תקנה! מחילה. מחזה מאיפה לקנות? לא מוכרים. מחילה, הרב יעקב אומר, ששליש מצה, כולה, כזית. יפה, זה מה שאני אומר. טוב, השאלה אם אנחנו שוקלים או לא. טוב, רבותיי, אנחנו נכנסים עכשיו לתוך קו של הלכות של תערובת חמץ, דבר שמצוי בהרבה דברים. בוא בעזרת השם, כשברוך הוא יאיר עינינו, שנדע בעזרת השם להורות בהלכה הזו, סימן ארוך, תפ ממזיין, סימן ארוך, שמדבר על כל הדברים האלה, בעזרת השם בסיעתא דשמיא, הלכה א', במשהו. אומר מרן הקדמה, חמץ בפסח אוסר תערובתו במה שהוא, אני מקדים, בין במינו, בין שלא במינו. בחג הפסח מביאים לך תבשיל גדול, סיר ענק. אומרים לך, רבותיי,
תשמעו טוב מה שאנחנו אומרים. מביאים לך סיר של חמין גדול. כן? סיר ענק של חמין, שאתה יכול לשבת שם. הכל מלא עד הסוף. אומרים לך, הפועל הערבי, שהיה שם במטבח, פירור אחד מהלחם שלא נפל בתוך הסיר. מה הדין היה צריך להיות? בתוך פסח, מה זה מתי? מה הדין אם אומרים לך, רבותיי, רבותיי, תשמעו טוב. זה הלכות מאוד קשורות למעשה, זה מעניין את כולם. מה קורה אם הסיר הזה של החמין אומר לך ערבי, הוא אכל פיתה עם שווארמה של ערבים ונפל טיפה מהשווארמה לתוך הסיר. והוא מביא לך עכשיו בפורים, סעודת פורים, מביא לך את הסיר של החמין, אומר לך הנה, סיר של חמין. לא חמץ, אמרתי שווארמה, אמרתי עוף, בשר. עזוב, פורים אני מדבר. הזמנת לפורים סיר של חמין, סיר ענק. נפל טיפה מהבשר של הגוי בפנים. בשר נבלה. מה הדין? רבי משה, מה הדין? בטל בשישים. בטל ברוב היה צריך להיות, אבל כמה שזה מחובה, הם אומרים בשישים. בטל בשישים, תאכל! גמרנו, זה הדין. הלכה פסוקה בכל מקום. עכשיו בפסח, נפל פירור אחד מהלחם שלו לתוך הסיר. מה אנחנו אומרים? אוסרים את כל הסיר. אבל למה? בטל בשישים. אומר מרן, חמץ בפסח במשהו. מה קרה? למה? מה קרה? מה קרה? אז יש כמה סיבות שכתבו הפוסקים. סיבה ראשונה, מרן גם הביא אותה, כיוון שבחמץ בפסח, אדם רגיל בחמץ כל השנה, חכמים רצו לעשות חומרה גדולה לגבי החמץ. זה הכל מדי רבנן. אז חכמים עשו חומרה גדולה והחמירו אפילו במשהו. בשביל שאדם ייזהר מאוד. שאדם, כמו שאומרים, יוקיע את החמץ לגמרי. סיבה עוד סיבה שנייה, כי זה דבר שיש לו מתירים. החמץ, אחרי פסח, הוא מותר. חכמים עשו, חמץ שעבר עליו הפסח עשו מדי רבנן. אבל מדאורייתא יש לו מתירים. למה? תשאיר אותו עד אחרי פסח, תאכל אותו. שבוע. כן, תשאיר שבוע. הלך הסיר. למה? תשים אותו במקרר, היום יש מקררים. לא, אבל זה נקרא, לא, תמיד המושג של החמץ הוא דבר שיש לו מתירים. אז לכן, כיוון שיש לו מתירים, אני מסתכל היום על חמץ שהוא דבר שיש לו מתירים, ולכן אני אוסר אותו אפילו באלף לא בתי. הפירור הזה שנכנס בפנים, הוא יש לו מתירים. אז ההנהגה היא... חמץ ממש. פירור לחם. מה הוא? יש הבדל בין... רגע, מה הוא שואל? כן. מדאורייתא מותר. מדרבנן אסרו חמץ שעבר עליו הפסח, זה מדרבנן אסרו את זה. גם בהנאה. אבל מדאורייתא, התורה אמרה, אל תאכל חמץ בפסח. לא ייראה, בל ייראה, בל ימצא. יפה. עכשיו אתה לקחת את החמץ שלך, שמת אותו. לא, בוא נגיד חמץ של גוי, אמר. הוא היה של גוי.
כן. כן, מותר לאכול. מדאורייתא. מדאורייתא. לא מהפכה. זה מדאורייתא. חכמים עשו על זה גזרה ואסרו אותו אפילו בהנאה. למה? כי אז בן אדם היה שומר את כל החמץ שלו, אומר אחרי פסח אני אוכל את זה. אז חכמים עשו גזרה ואסרו את זה אפילו בהנאה. נכון. אבל כשאני מסתכל אם זה נקרא יש לו מתירים או אין לו מתירים, זה נקרא יש לו מתירים. זה נקרא יש לו מתירים. אבל יש הבדל בין אם עשו את התערובת לפני פסח או בתוך פסח. אז עכשיו דיברנו שמתי ניתה התערובת? בתוך הפסח. בתוך הפסח. כאן מדבר חמץ בפסח. תראו איך מרן מתחיל. חמץ בפסח. בתוך הפסח נעשתה התערובת. החמץ הזה, אל תביא עכשיו חמץ פה. אנחנו בתוך פסח עכשיו. כן? אז החמץ שהוא בתוך פסח, אוסר תערובתו אפילו במשהו. בואו נראה. אומר הרמה וצריך לשרוף הכל, ולא עוסק בפדיון דמי החמץ ולמכור השאר וכו'. מי הוא? כלים שנתבשל בהם מותרים לאחר הפסח והם צריכים שבירה או הגעלה. טוב. ודין תערובתו כדין שאר תערובות. מה פירוש? מרן ממשיך. אלא שמה שאוסר בשאר תערובות פחות מ-60 אוסר בחמץ במשהו. אם יש לך, כפי שאמרנו, נפל לך לתוך סיר של חמין, נפל חתיכת בשר של נבלה. ואם יש 59, אין 60. תוסיף. לא, מה זה תוסיף? אז אנחנו אוסרים אותו. אבל אם יש 60, זה טוב. הוא אומר, אנחנו מסתכלים על הפירור הזה שנפל בפסח, כאילו אין 60. לא, בתוך פסח. כאילו אין 60. אז זה מה שאני אומר, אנחנו מסתכלים על זה, כאילו יש רק 59 כנגדו. זה מה שאומר מרן, תקרא את מרן. אלא שמה שאוסר בשעת הערובות פחות מ-60, אוסר בחמץ במשהו. אנחנו מסתכלים על הטיפה של החמץ הזאת, שאין 60 כנגדה. ואפילו במשהו אוסר. כאילו אין פה 60. כך כתוב במרן. אבל אם בשאר תערובות לא היה צריך 60, אלא קליפה, כגון נטילת מקור, רבי חמץ כן. רבותיי, אם עכשיו אדם בא וחותך בסכין של גוי, סכין שכולו מלא נבלות וטרפות, ויש בזה שמנונית של נבלות וטרפות, חותך בזה בשר. דבר חם, חותך. לחם חם. החום, חם, מקבל מהאיסור, נכנס לתוכו. מה הדין? חותכים מפה חמישה. מותר לאכול את הלחם הזה או אסור? מותר. אז יש דינים קליפה, ויש דינים נטילת מקום. בעזרת השם, נבער אותו בשיעור הבא. בכבוד, כבוד הרב.